קטנים, ביום-יום, דברים קטנים. ואז אתה תשפר את המיומנות שלך, להגיע לרמה כזאת שהדבר שאתה הכי בטוח בו, אתה יכול להגיד אותו הפוך. למדת את הכוונה? נתתי לך תשובה כללית. אמרת לי, תתחיל בעיר ראשון, אחרי זה רעיון ראשון. בדיוק. ואם ראשון זה קשה, תתחיל לפני. מישהו רוצה לשאול על זה משהו? כן. כן. אם אני מגדיר את הקרה וטוב, אז זה בכלל לא רע אמיתי. זה לא רע אמיתי. אתה תחליט אם הוא רע אמיתי או רע לא אמיתי. אתה יכול להחליט אם זה אמיתי או שקרי. כן, אוקיי, כן, אם אתה מחליט. אם אני מגדיר אותו רע אמיתי, אתה גם מגדיר מה האמת, אתה גם מגדיר מה האמת ומה השקר. אתה צריך בסך הכל לגרום לעצמך לשכוח. הרי גם כיום, מי מגדיר מה זה אמת ומה זה שקר? גם כן אתה מגדיר את זה. מי מחליט מה זה אמת ומה זה שקר? אתה, בכל מקרה, אתה מחליט הכל. אך כשאתה לא זוכר שאתה מחליט, לכן זה נראה לך אמיתי. אז אתה יכול לחוש את אותו דבר, זה אמיתי באופן מוחלט? גם לא. גם היום זה לא אמיתי, אמיתי. גם היום הרע הוא לא רע אמיתי. הוא רע. אמיתי? לא אמיתי. אז את אותו דבר אתה תרגיש גם אחר כך. אבל באמת מה שמונע ממני זה בגלל שאני חושב שזה תאר לעצמך שהיית מחלק את עצמך תאר לעצמך שהיית יכול לפצל את עצמך לכמה אנשים באחד להחליט מה שאני מרגיש ואז אתה בוחר איפה להיות בתוך איפה עם מי מהאני שלך להזדהות יש כמה אני יש אני ועוד אני ועוד אני יש הרבה אני ברמות מסוימות ואחד אני מחליט מה יהיה, אחד לא מחליט, אחד, יש כל מיני אני, ואתה יכול להחליט, אז מי זה אני? אני יכול להחליט איפה אני בתוך כל העניים האלה, ולפי זה אני, מה אני מרגיש. זה נכון שאם אתה מגיע מהעמדה של הוא שמחליט מה טוב ומה רע, הוא לא יכול להרגיש טוב ורע כי הוא מחליט את זה. אבל אתה יכול להגיד, אוקיי, עכשיו אני אעשה לעצמי משחק כזה, ואני אכנס לתוכו, ואני אהיה בתפקיד כזה וכזה, ואני אתנתק מה הוא ש... שיצר את המשחק. אתה הבנת? מה אמרתי? אם אתה בימאי, אז אתה לא יכול להיות שחקן. אבל אתה יכול להיות בימאי שאומר למישהו, תחזיק עכשיו על ידך את המצלמה, תן לי, אני רוצה לשחק שם. זה מה שאני אומר. אתה עושה מניפולציה למוח של עצמך. אתה אומר לעצמך, מעכשיו אני אתחיל להגיד שזה טוב וזה רע. תראה, גם כיום זה בדיוק אותו מצב, עכשיו אתה לא מודע לזה. גם אחר כך אתה... אלא מה, שאני גורם לך להיות מודע לזה, ואז אני מלמד אותך איך אתה יכול לשכוח את זה, אבל איך אתה יכול לחזור לזה כשאתה רוצה. עכשיו זה דבר מהיפוכו, כי אתה אומר רגע, אבל אם אני זוכר את זה, אז זה כבר לא כמו שאני לא יודע את זה. אבל אף על פי כן. איזה פרדוקס? יש פה דבר לא הגיוני. כרגע, הוא מחליט הכל. הוא מחליט זה טוב וזה רע. אני לא יודע אם הוא מחליט הכל, כרגע הוא אתה אומר שהוא... אתה לא יודע, אתה שואלת אותי. לא, אתה חושב שהוא... לא, לא. אתה חושב שאני חושב. אתה שאלת אותי מה אני אומר, זה מה שאני אומר. אוקיי, מה אתה אומר? כרגע הוא מחליט הכל. מי זה הוא? מישהו באמת שיכנס שלוש עומקים פנימה, הוא מחליט הכל. אוקיי, זה לא הוא? לא, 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 זה הוא, הוא. כן, הוא.
הוא חושב. הוא חושב. אתה תתעסק בעצמך, מה אכפת לך? לא, הוא עלה פה לפתקה. אבל זה לא משנה לו, הוא לא יודע את זה בכלל. כמו שאתה אמרת בקרה, הוא חי בילוץ. הוא שאל לך אותו רדות. אותו פערה זה דברים נתונים. לא שהוא לא יודע את זה, ועוד איך שהוא יודע את זה. הוא מנסה לחזור לזה כי הוא זוכר שהוא היה פעם כזה. מאוד פשוט, מאוד פשוט, מאוד פשוט. איך הוא זוכר את זה? מאוד פשוט. זאת האמת. איך? עכשיו בן אדם מדמיין שנשרף את לועד באש. כואב? כן. עכשיו, דמיין שנשרף אחד באיזה כואב? לא. לא. עכשיו, אם אתה... עכשיו, אתה יכול... עכשיו, כדי שהיד שלך תיכר, מה אתה צריך לעשות? להסתנז. יפה. עכשיו, אם אתה... האם יש עוד אופציה נוספת שהיד שלך תיכר כאילו היא ממש באש, בלי שתקום ותכניס אותה לאש? כן. איך? מדמיין את זה בצורה... נכון, כמו לדוגמה, בחלום. בחלום. אתה ממש מרגיש את האש, אבל את היד שלך מעולה מכנסת אותה לאש. היד לא הייתה באש. אתה כל כך חשבת חזק. נכון עכשיו, אתה כרגע בתוך חלום. כרגע מבחינתי אתה בתוך חלום. וכשאתה כרגע מכניס את היד לאש, זה בעצם אתה מדמיין שאתה מכניס את היד לאש. עכשיו, אני אומר, עכשיו אני מגלה לך שאתה חולם, לצורך העניין, ואני נותן לך את הפריבילגיה שאתה יכול מדי פעם ללכת למעלה, לשנות, לזה ולחזור. להיזכר שאתה הוא זה שחולם. כן, אבל אז אתה יכול לשנות פעם ולהיכנס לפה לכל החוויה מחדש. אבל קודם כל אתה צריך לגלות שאתה חולם. נכון. עכשיו, לכאורה יש פה שאלה. כי הוא יכול להגיד, תראה, כרגע אני מרגיש את היד באש, כי אני לא יודע שאני חולם. אבל אם אני יודע שאני חולם, אני כבר מרגיש את היד באש. ואם אני אהיה יותר מודע, אז אני אומר, לא נכון. אף על פי כן. הוא יכול להגיד, מה הוא שאל? הוא שאל אותי, האם אחרי שהוא יבין שאין הבדל בין דבר לפוחו, האם עדיין הוא יוכל להרגיש את ההבדל בין דבר לפוחו כמו שהוא מרגיש עכשיו? אמרתי לו כן. עכשיו זה לא הגיוני. זה אמרתי, לא יכול פריך. אתה הבנת שזה מה ששאלת? אתה אמרת, לא יכול להיות שמכלום נהיה משהו, ואם אני אהיה כלום, אז אני לא יכול לעשות משהו. זה בעצם מה ששאלת. אתה אמרת, תראה, מכלום לא יכול להיות שיהיה משהו. ואם אני אגרום לך להפוך להיות כלום, באופן מודע, אז איך תוכל לעשות משהו באופן מודע? אבל השאלה עצמה נובעת, מזה שאתה לא מבין שכלום ומשהו, זה אותו דבר, מה אתה מפיך? אני יכול לדבר על כלום ומשהו מכלום. אתה בראש שלך אומר, לא יכול להיות שמכלום נהיה משהו, ולכן אתה אומר שאם אני אגרום לך להיות כלום, אז לא תוכל לעשות שום דבר. אבל זה לא נכון. אתה יכול להיות כלום ולעשות הרבה יותר דברים מאשר לפני כן. כמה רע שאתה מרגיש היום, תוכל להרגיש הרבה יותר רע אחר כך. בסדר? אבל לא מנתך, השאלה שמה ששאלתי מקביל לכלום ומשהו. אני שאלתי מפחד מהמודעות. אתה תוכל לגרום לעצמך לשכוח, כבר עשית את זה פעם אחת. כן, כן. תראה, כיום הוא מפחד שהוא לא ירגיש רע אחר כך, נכון? ממה, לגבי מה? באופן כללי, מהחיים. הוא מפחד שהוא לא ירגיש את הטוב ואת הרע באותו עוצמות אחרי שהוא יבין שאין הבדל בין טוב לרע. נכון? זה מה ששאלת בעצם. לא, אני לא מבין מבחינה הגיונית פשוט. הגיון לא מסתבר לי איך יכול להיות בן אדם מרגיש שמה שקרה, זה רע. יחוש שזה קרה. אתה לא מבין את זה. אבל זה לא הגיוני שמאחד נהיה שתיים, נכון? זה אותו שאלה, תמיד זה בדיוק אותה שאלה. זה כמו, אם הוא לפני והוא יוצר את ההבדל, אז הוא באחד, אז איך נהיה לו הבדל של שתיים? זה אותו, זה אותו שאלה. אבל בכל זאת מאחד נהיה שתיים, נכון? מכלום נהיה משהו, משווה נהיה פיצול. אני אמרתי לו משהו לא הגיוני. אמרתי לו, תקשיב, כרגע יש לך טוב ורע, שתבין שאין הבדל מטוב לרע, עדיין יהיה לך טוב ורע, אבל תוכל לשלוט בהם. הוא אומר, רגע, אבל אם אני מחליט מה טוב ומה רע, זה לא טוב ורע. אז מה ראו את הש... זה לא טוב, זה לא טוב אלא, זה כמו שאתה עכשיו תגיד, מרביצים לי ומלטפים אותי, אתה לא באמת מרגיש את זה. עכשיו מרביצים לך, אתה מרגיש?
מלטפים אותך, אתה מרגיש? כן, עכשיו תחשוב שאתה רק מדמיין שמרביצים לך, מדמיין שמלטפים אותך, אתה מרגיש שזה אותו דבר? אתה מרגיש, מה עוצמה משתנה, זה לא עוצמה. כן, אבל זה לא אותו דבר, אתה חלש אחד חלקי מיליון. כן. אז אני אומר לך, שאם אתה תדע שאתה חולם, אתה תוכל עכשיו גם לחלום חלום פי מיליון יותר חזק ממה שאתה חולם כיום. כי אתה מגביל... אפילו תוכל לגרום לעצמך לשכוח שאתה חולם את החלום ולחזור למצב שאתה נמצא בו עכשיו. וגם יכולת לחזור למצב הרבה. מה שתרצה אתה יכול. אפשר לעשות תהליך כזה אחד עכשיו? כן. דוגמה. לא. זהו. אז לא יודע כמו. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. כרגע, בגלל שאתה לא שולט בטוב וברע, לכן אתה מפחד מהקצוות שלהם. בגלל שאתה לא מחליט כמה טוב ורע להרגיש, או בגלל שאתה לא יודע שאתה מחליט כמה טוב ורע להרגיש, לכן אתה בורח מהקצוות של הטוב והרע. אתה לא מרגיש יותר מדי טוב, כי אתה מפחד להרגיש יותר מדי רע. אבל אם אתה תדע שאתה מחליט כמה טוב ורע להרגיש, אז אתה לא תברח, אתה יכול להגיד, אני רוצה להיכנס לטוב ולרע בעוצמה יותר חזקה, אני לא רוצה. רוצה, לא רוצה. עכשיו, למה שתרצה או לא תרצה? זה מה שטוב ורע לך. אני מחליט מה טוב ורע לך. סתם לי שאלה אחרת. טוב. אין לי שולט בזה? למה... אתה תבין, תבין. לא, לא, אני שואל, למה אני אשל לעצמי יותר למשוך לצוות? כי אני יודע שאני שולט במערכת. כי אתה לא מפחד ממנה, כן. מי המחליט מה טוב או רע? את. אני? באמת? שלוש פעמים באמת. באמת? עכשיו, מה שמעניין פה, שהתפיסה הזאת היא לא הגיונית. שאלה אם זה ככה. אפשר שוב לחזור על למה זה לא הגיוני, ונראה לי שזה יכול להיות שזה קשור לזה שהמהות היא לא יכולה להיות גם צורה, כי המהות היא אין, אותו דבר. המהות זה אין הבדל בין דבר להיפוכו, בצורה יש הבדל בין דבר להיפוכו, אז זה איך מאחד מהשתיים, זאת אותו שאלה. גם וגם. מה? גם וגם. בסוף זה אין ויש בו זמנית, לא? יש לי שאלה. הלכתי יחד. תמתיני. אני רוצה להגיד משהו אחר. שיש הרבה דרכים, שאתה אומרים לך, תחשוב ש-X. מה זה אתה מאמץ? זה תפיסה, תחשוב ש-X. אבל מה שאני מסביר פה, את התחשוב ש-X זה קשה לחשוב אותו, כי הוא לא הגיוני. כן הוא צריך לחשוב שני דברים הפוכים בו זמנית. בדרך היחידה שלך להצליח לחשוב את זה, זה רק אם תצמד לאמת. זאת אומרת, אם אתה תהיה מספיק אמיתי ועכשיו עם עצמך, אתה בסוף תגיע למקום כזה שבו הדבר שנראה לך הכי הגיוני, שהוא זה שלא מאפשר לך לחשוב דבר ריפוחו, הוא יפסיק לראות בין לך כמחויב, ואז אתה תוכל גם דבר שהוא לא הגיוני לחשוב אותו. גם הוא יראה לך הגיוני. מה את רוצה לשאול? אני רוצה לשאול את זה. אני שאלתי אותך באמת, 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 כי באמת, כשאתה פותח את העיניים בבוקר, אתה נכנס לסרט. את? אני, כשאני פותחת את העיניים, אז דברי על עצמך, אוקיי. אני נמצאת בסרט, אוקיי. עכשיו אני, הסביבה, לא אני קבעתי אותה. בטוח. אולי לפני שהתעוררת קבעת ואז התעוררת. ואם אני קבעת את הסביבה, איך זה יכול להיות שכולם עוד לסביבה? את קבעת, מה יהיה בסביבה? מה זאת אומרת? לא. שנייה. לא. מה לא? לא. אני פותחת את העיניים. כשאת חולמת חלום, מי קובע את הסביבה? אני קובע. אותו דבר. אבל שנייה, כשאני פותחת את העיניים בבוקר, אני בסביבה מסוימת. מי קבע שזאת תהיה הסביבה? זה מה שאני מסביר. שנייה, אני פותחת את העיניים בבוקר. מי אני? מי אני? מי? אלוהים. אני לא מבינה. אלוהים, אני מסביר לך את זה מההתחלה. אז יופי, אז אני לא... אז אין אני. מה? אז אין. אז את אין אני. אני אז אין אני. אולי זה קטע יפה, כי חשבת על זה, כשאתה חולם, כשאתה חולם... כשאתה חולם? כשאני חולם, זה. לא? לא, כשאתה חולם. עכשיו, זה דבר על עצמו. לא, לא, זה כאילו שאני. כשאני חולם,
אני בעצם לא יודע מי זה אני, יש איזה נניח נקרא לזה נקודה מסוימת, נקרא לזה נקודה בתוכי, שהיא מסוגלת לייצר עולמות. היום זה לא משהו שזה, אני הולך לשאול עולמות. הנקודה הזאת, הנקודה, אולי אין איזו נקודה זאת שמייצרת לי כאן את הנקודה? מי מייצר אותה? לא, היא נקודה שאין, יש עוד דבר עליה. אז מה עשינו בזה? אז מה עשינו בזה כלום? מי מייצר אותה? היא אמר שהיא... מי מחליט לה איזה חלום היא תייצר? ולפי מה היא מחליטה איך לשנות דברים בתוך החלום? ומה גורם על החלום? בסדר, זה שאתה שואל על כל ישות. אני לא בטח שהיא ישות. אתה לא פתח כלום. אני לא חושב שזה פתח. חשבתי, הרתי בעניין. ולמה היא גורמת לעצמה לחלום? ולמה היא שוכחת שהיא חולמת? ואם היא רוצה להפסיק לחלום, מה היא צריכה לעשות? כן. ואם היא לא רוצה לחלום בכלל, מה לעשות? יש מצב כזה שלא צריך לחלום בכלל? אולי? כן. אין את ההקשר? מה? אולי חוסר המודעות שלך, חושבת שלא... לא, יש אפשרות, כי בעיקרון, אם אתה בתוך חלום, גם אם תתעורר, אתה בתוך חלום. נכון. כשאתה מתעורר מהחלום, לאיפה אתה מתעורר? זה אותו דבר, רק שונה. למה זה לא אותו דבר? מה? זה אותו דבר רק שונה, זה מה שאמרתי, שאתה מתעורר מחלום, אתה מתעורר לתוך חלום אחר. אם אתה אומר, אני לא רוצה יותר לחלום בכלל, רוצה להפסיק את כל החלומות, מה עושים? סוגרים את השלטר. איך? זה אני לא יודע. אני מסביר לך, נצמדים לאמת. אוקיי, זה סיפור. עכשיו תשים לב דבר נוסף, גם בחלום יש דברים שאתה לא יכול לחלום עליהם. כמו? דבר, ויפוכו פה זמנית. גם בחלום יש דברים שלא נכנסים לחלום, זה כאילו בעל. זה כאילו אם זה ייכנס לחלום, זה ישמיד את החלום. תחשוב על זה, בחלום יש דברים שאף פעם לא מופיעים, דברים לא הגיוניים. אתה לא יכול לחלום על דברים לא הגיוניים. אתה יכול לחלום על דברים שלא נפוצים, נגיד רכב מעופף או פיל מדבר, אבל אתה לא יכול לחלום על יש ואין בו זמנית, הוא היה והוא לא היה בו זמנית, גם בחלום אתה לא יכול לחלום על זה. זה כאילו הווירוס של המערכת. הייתי מנגנון. אתה חולם שאתה בא והולך לאותו מקום. לא, אתה לא יכול לחלום בו זמנית שתי תמונות שהן הפוכות. אתה לא יכול במוח פה לשים נגטיב ופוזיטיב בו זמנית ולראות אותם. לא, אבל הוא אמר משהו שהוא, אני לא מסכים איתו. אם אתה רואה את שני, אתה הולך ככה ו... לא, זה משהו אחר, אבל זה לא דבר מהפוכו. זה לא דבר מהפוכו. בו זמנית, לא תמונה. באותה תמונה, דבר הפוכו, בו זמנית את שתיהם. כאילו, תיקח דבר, נגיד לדוגמה. יש יד, אין יד, פה. מה ההפך שלו? יש יד, אין יד. עכשיו, אתה לא, בחלום אתה יכול או לחלום ככה, או לחלום ככה. ואם תחלום את שתיים בו זמנית, אתה לא תחלום כלום בעצם, כי אתה תחלום גם פה שתי ידיים, גם פה כלום, בעצם לא חלמת שום דבר, אי אפשר לחשוב את זה בכלל. עכשיו, אבל מה שזה אומר, שאיכשהו אם תצליח לחלום על דבר מפוכו, בעצם כל החלום משתנה לגמרי. כל החלומות בכל הרצף שלהם. כן, אבל מצד שני, אתה אומר שאם אתה לא חושב דבר מהיפוכו בו זמנית, לדבר עם משמעות. השאלה בעוצמה של הדבר מהיפוכו. אם דבר אין לו, אז יש רק את הדבר, אם יש רק את הדבר, אין לך מה להשמעות אותו. אז אתה אומר שאי אפשר לחשוב דבר מהיפוכו, אבל מחויב שתחשוב דבר מהיפוכו, אחרי לא תמצא זה אותו. נכון. אז אמרת לך, בא ועולה, זה... טוב, מה השורה התחתונה? אתה ניתן, אני לא יודע, אני הבנתי מוצא. טוב, מה את אומרת? כי אחרי זה, שנייה לא תתפוס את זה. עכשיו עוד שאלה. יצירה של אמן, אוקיי? שהיא אמורה לבוא כאילו גם מהאלוהים, אוקיי? כי גם... והיצירה של אלוהים איפה באה? יצירה של אמן. כן, אבל שנייה, שנייה. לא, אני רוצה להבין משהו. אז אם היצירה שלו שהיא... היא חד פעמית ייחודית. אני אסביר לך את זה יותר במילים שלי. מה את רוצה לשאול? אני רוצה לשאול. כל מה שאני רואה, זה עדיין בעולם האנושות, בסדר? כיסא, שולחן, עצים, אנשים, דמויות, ועוד ועוד ועוד, עדיין אני בעולם הזה, אוקיי? עכשיו, כשאתה עושה יצירה משלך, שהיא ייחודית, לך. מה את רוצה לשאול? תתקדמי קדימה. אם גם היצירה היא של אלוהים. כאילו אם גם היצירה שעשית היא נקודת, היא פונקציה נקודתית ששייכת לאלוהים. כן. והנקודה הספציפית של אלוהים למי היא שייכת? לך.
הבנת? את תחליט אל אלוהים מה הוא ירצה שאת תעשי. כמו בסקרים. אתה עושה את זה רגע ברבים. איך זה שאנחנו בגופים? זאת אומרת, אם יש אלוהים שהוא אינסופי והוא רחב והוא... אין אלוהים, אלוהים מורכב הרבה חלקים שאת אחד מהם. מה את רוצה? מה את מחפשת? מה את רוצה? טוב, הרענו... אתה רואה שזה מלחיץ אותה. אולי יותר טוב. אולי. כי הולכת סחור סחור, אלוהים, גופים, יוצר, אומן, מה את רוצה? מה אכפת לנו לכל הסיפורים האלה? אני רוצה להרגיש שאני לא אכפת לי בכלל מה היא רוצה, שתגיד, מה את רוצה? אני רוצה להרגיש אלוהים. תשאלי את עצמי, ומי את? מה זה אלוהים? אני כרגע בשלב מסוים. מה זה אלוהים? את רוצה להרגיש את אלוהים? מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים זה כל מה שקורה פה עכשיו. מה שאת צריכה לעשות? מה את רוצה להרגיש? שאת הקיר נגיד? לא, אני רוצה להרגיש כמו אלוהים. לא להיות בעצמי, בכלל. אבל אלוהים הוא גמת. כן. נו? אין לא פעם. של אלוהים הוא גמת. כן. זאת אומרת שאלוהים מרגיש שונה ממך? כן. מה הוא מרגיש שונה ממך? הוא רואה את הכל מהצד. אני עד עכשיו בסוף. הצד? אני עכשיו בסוף. מי אמר? מי החליט לך מאיפה הוא רואה את הכל? תקשיב, אני עכשיו בתפקיד שחקן. נו. אני שחקן עכשיו. גם הוא שחקן. גם הוא שחקן? כן. מה ההבדל? טוב. מה ההבדל? די, נו, רגע, שנייה. המשחק הזה קצת מעצבן. לא צוחק, הוא לא רוצה. אני רוצה להגיע למקום שלם, אחד. אז זה לא קשור לאלוהים. אה? אז מה אכפת לך מאלוהים? תגידי מה את רוצה. לא, אני רוצה אלוהים. מה את רוצה? אני רוצה לרחף מעל הכל. ולדעת שאת מרחפת מעל הכל? לראות את זה משם. אז את עדיין לא הכל. את עדיין חלק ממשהו. נכון. נו. אני לא רוצה. אז מה את רוצה? לראות את הכל. אבל את לא יכולה לראות את הכל, כי את בתוך הכל הזה. אני רוצה לצאת משם. אז את לא יכולה להיות שם. יש הכל. עכשיו, את רוצה לצאת משם, אז את לא קיימת. את רוצה לצאת מחוץ להכל כדי... את רוצה להיות מחוץ, את רוצה לראות את הכל מחוץ? אז את צריכה להיות מחוץ להכל, זאת אומרת, את צריכה להיות לא קיימת. אז איך תראי את הכל, אם את לא קיימת? שם נמצא. טוב, יש דרך. כל מחשבה שעוברת לך בראש, זה הפואנטה. כל מחשבה שעוברת בראש, האם אני בטוח שזה אמת? אם תעשי את זה עד הסוף, תהיה מחוץ להכל. בסדר? יכול להסביר לנו? לא. תבדוק, מה אכפת חלק? תבדוק, תראה לך סוגר. לא, אני רוצה לבדוק את זה, אתה פגיע, האם אני בטוח זאת אמת? אחרי זה עולה לי תשובה, אני אומר. ועליה תשאל עוד פעם, האם אני בטוח זאת אמת? כן. האם אני מסוגל לשקר? אפילו האם אני מסוגל לשקר ולהגיד שזה לא אמת. כשאני אומר, האם זאת אמת, אז מול מה אני משווה את זה? מול מה שאתה חושב שקוראים לזה אמת. לבחינתי? עכשיו, אבל יש פה דבר אחד שהוא גורם מכריע. זה בתוכך יש את הכוח שאתה צריך לבחור. אם אני לא בטוח ב-100% שזה אמת, אני לא מתייחס לזה. לא נצמד לזה. בזה זה תלוי. אבל אני צריך להגיע לנקודה הזאת שאני מרגיש שאני לא בטוח בזה. לא, לא בטוח, אתה מהר מאוד תגיע. אתה גם עכשיו לא בטוח. בפועל, ביום-יום, אם אתה רוצה להגיע לזה פעם אחת בחייך, אז ביום יום תיקח דברים שאתה בטוח שהם אמת, ותטיל בהם ספק, ותגרום לעצמך להתרחק מהם חווייתית, רגשית, מחשבתית, מה שזה לא יהיה, עד שאתה תוכל להגיע למצב שהדבר שאתה הכי בטוח בו שהוא אמת, שזה, יש הבדל מהדבר להיפוכו, גם מזה אתה צריך לצאת החוצה. מה שאני מבין, מה שאתה אומר, שאני מתחיל להטיל ספק, זה כמעט כל דבר שעולה לי, אני צריך להתאים בו ספק. למה כמעט? כל דבר, כאילו התאריך הזה מוביל לזה שכל מה שהוא הופך, אני מתאים בו ספק. נכון. אז אני, נניח עכשיו אני מתנהל בחור מפה מגילי, ואני הולך לנדור מתאים בו ספק. כל הזמן אני... לאיפה אתה הולך? לא משנה מה שאני עושה. חיים כחיים מגילי, ואני נכנס להטלת ספק, זה איזשהו... אתה נכנס להטלת ספק, אתה בתוך להטלת ספק. טוב, בלוב של להטלת ספק, לא יוצא ממנו. כן.
איך החיים מתנהלים. אין נמצא בצמצום בתוך ה... תקשיב, יש לי שאלה. אם אתה תהיה בכביש, בתוך כדי נסיעה, תעצום עיניים לחמש דקות. רוב הסיפים שתהיה תאונה, נכון? נכון. אם תעצום עיניים לדקה, תאונה. לשנייה? לא תהיה תאונה. אני ניסיתי לב, לא יודע. לפחות משנייה? לא תהיה. אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך לפחות משנייה. פחות משנייה אחת תטיל ספק וסיימת. רק אתה לא עושה את זה טוב, אז לכן זה מתארך לך, אז אתה מפקשש, אתה אומר, אני עושה בינתיים תאונה. פעם אחת אתה תספק עד הסוף, ופחות משנייה אתה כבר חוזר. אבל זה פחות משנייה, אתה צריך פחות מרגע. למה אני לא עושה את זה? כמה זמן לוקח לך לחשוב על משהו? לא יודע, אני חושב שנייה. שנייה. אני חושב שנייה. אני חושב שנייה. הרבה יותר מהר בשנייה. אוקיי. אני חושב שנייה. אתה יודע, כאילו, פחות משנייה. אני מבוגר שאתה יותר משנייה. לא, זה לא נכון. יש מחשבות שבאות יותר לאט, אבל המחשבות שבאות באות במהירות. אז למה אני לא מתאים ספק עד הסוף? אתה לא רוצה. למה אני לא רוצה מספיק? למה אני לא עושה את זה? לא, אני שואל את עצמי, זה כאילו שאני שואל את עצמי עכשיו. כאילו שאני אומר, אתה אומר לי, יש לך משהו שאתה לא רוצה אותו מספיק? למה שאני אגלה לך? אה? למה שאני אגלה לך? למה שאני? כי אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה? ככה. מה זה ככה? בהשפעה, תסתדר לבד. בבקשה, מישהו תשובה. הרופא את זה הרבה אפשר, מה האינטרס שלך? לא, אני שואל אותו, למה אתה מסביר אותו? אל תסתבך, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני רוצה לעשות מה שאתה אומר. אני מסביר לך. כל מחשבה שעוברת, תקשיב, תרכז. עוברות לך עכשיו מחשבות בראש? כן. אתה רואה אותי? כן. זה מחשבה, אתה מבין את זה? כן. אם לא תחשוב עליי, אני פה? לא. אם עכשיו תהיה אש, שריפה, זה יכול לגרום לך לשכוח שאני פה? כן. יפה. אני מחשבה בסך הכל, בראש שלך. כן. עכשיו, כל מחשבה שעוברת, אתה אומר, אולי זה לא נכון, אולי זה לא קיים, אולי זה לא אמת. אוקיי. מתי אתה מתחיל לעשות את זה? עכשיו. אוקיי, תעשה. אני רוצה לבוא מאוד לצורך את זה, מה אתה עושה עם זה? מה אתה מדבר? כל מחשבה שעוברת לך בראש, לא משנה מאיזה סוג, מאיזה הקשר, מאיזה עניין, לא משנה, אולי לא, אולי לא, אולי לא. פעם אחת אתה עושה את זה עד הסוף וסיימת. אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון. בסוף, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, תישאר לך מחשבה אחת, שאומרת לך, אני לא יודע כלום, אבל אני יודע שאו שיש או שאין על משהו. ואז אתה צריך גם עליה להגיד אולי לא, ואז נגמר המשחק. עוד פעם, אם אתה תגיד לכל דבר אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אתה בסוף תגיע, אוקיי, אולי לא, אולי אין בקבוק, אולי אין קיר, אולי לא פה, אולי זה, אבל אני בטוח שאו שכן או שלא. ואז תגיד, אולי לא נכון, אולי גם כן וגם לא, ואז אתה תתחיל להשתגע. עוד פעם, אם אתה עכשיו תשאל על כל דבר אולי לא, אתה יכול להביא את עצמך לחוויה של ריחוף. שם שאתה באמת לא יודע אם יש או אין קיר. אוקיי? אתה באמת, אתה יכול להכניס את עצמך לחוויה כזאת, שאתה באמת לא תדע אם יש או אין שולחן. אתה לא יודע אם יש או אין פיל, לא יודע. אתה רואה שולחן, אתה רואה פיל, וואלה לא יודע, אולי יש פה פיל, אולי אין פה שולחן. אתה יכול בחוויה כזאת, אבל גם אז אתה כאילו מתנתק מהתחושות האלה של החושים, אבל גם אז יש תחושה אחת שנשארת לך, שלא עוזבת אותך, תחושה שאומרת, אוקיי, אולי יש שולחן, אולי אין, אולי יש פיל, אולי אין. למה פעם עושה תחושה ולא מחשבה? מחשבה. זה לא באמת משנה, מחשבה, תחושה, אמונה, רצון. אני רוצה להתאפס בזה. זה אותו דבר, זה אותו דבר, אותו דבר. בסוף שיהיה לך הרגשה, מחשבה, שאומרת, תראה, אולי יש שולחן, אולי אין שולחן. אתה באמת תרגיש את זה. אולי יש, אולי אין שולחן, אתה באמת תרגיש. ממש תחושה שאתה נכנס, וכאילו החושים לא משפיעים עליך. אבל עדיין תהיה לך תחושה שאומרת, אבל או שיש או שאין. אבל אתה לא יכול בו זמנית לחשוב יש ואין. אל תצא לך רגע אחד על אחד. אולי אין הבדל, מה זה המחשבה הזאת שאומרת לי או שיש או שאין? אולי אין הבדל בין יש לאין. עכשיו, זה המצב שבו אתה תגיד פעם ראשונה, אין אפשרות. להגיד, אולי יש שולחן. אוקיי, יש, אולי אין שולחן. אולי. אבל להגיד, אולי אין הבדל בין יש שולחן לאין שולחן. איך אפשר להגיד כזה דבר? כאילו, לחשוב כזה דבר. אתה יכול לחשוב שאין הבדל בין יש משהו לאין משהו.
וזה השלב שבו אם אתה אומר לא נכון, אולי אין הבדל בין ישלם, שאתה באמת לוקח מחשבה ספציפית, כלומר, תקשיב, יש או אין, יש או אין, או שיש או שאין, יש, אין, אין, יש, ואתה אומר, רגע, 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 אולי בכלל אין הבדל בין יש לאין. אתה רואה את הכיסא? יש כיסא. עכשיו, נגיד, אתה אומר, אולי אין כיסא. אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף ירימו את הכיסא, יזרקו אליך, אתה לא תדע. יכול להיות שאתה, תקשיב טוב, יכול להיות שעל הגוף שלך אתה לא תצליח להטיל ספק, ואז אם נפגע בגוף שלך אתה תדע. אבל בוא נניח ברמת הכיסא, זאת אומרת שאתה באמת לא תראה, אתה באמת לא תדע, אתה לא תדע שיש יותר משאין, או שאין יותר מיש. אוקיי? אבל לא משנה איך אתה צורם את זה, במוח שלך ישב, אוקיי, יש או אין כיסא, אני לא יודע אם יש פה או אין פה כיסא, אני לא יודע אם יש פה... נגיד שאתה עכשיו... אבל יש ואין, זה יהיה בלי הפסקה, יש או אין, יש... עכשיו אתה עוצם עיניים, נגיד אתה עוצם עיניים. עכשיו, נגיד שאני אשאל אותך, האם אני עכשיו עושה בחמש אצבעות או ארבע אצבעות, כמה אצבעות עכשיו אני עושה סימן? אתה לא יודע. יפה. אתה תפתח עיניים, עכשיו בתחושה הזאת אתה תהיה לגבי הכיסא. תראה. תעצור פעם עיניים. עכשיו, האם אני מרים את יד ימין? לא יודע. יפה. תפתח עיניים. האם יש פה כיסא? כן. כן. עכשיו, אתה יודע שיש פה כיסא, כי המחושים הוא מחייש. עכשיו, קודם לא ידעת אם הרמתי את היד או לא. אתה יכול להיות בתחושה של לא יודע, כמו שלא ידעת אם הרמתי את היד או לא, להיות בתחושה לגבי הכיסא, למרות שאתה רואה אותו. כי אתה כאילו לוקח צעד אחורה מהחושים שלך. החושים אומרים, אני רואה כיסא, אתה לוקח צעד אחד אחורה, זה לפני אני רואה כיסא. אוקיי, ואז אתה לא יודע באמת אם יש שם כיסא, לא יודע. כמו שאתה לא יודע אם אתה עוצם את עיניים, אתה לא יודע אם כאילו החוש מנוטרל, אתה לא יודע הרים או הוריד יד, אוקיי? אתה גם לא יודע, גם כשהעיניים פתוחות, אתה לא יודע אם ראה או לא ראה את הכיסא. אוקיי? אוקיי. אבל עדיין יש משהו שלא עוזב. שאומר, תקשיב, או שיש כיסא, או שאין כיסא. גם כשאתה עוצם את העיניים, תעצום עיניים, יכול להיות שאני מרים את היד, יכול להיות שאני לא מרים אותה? יכול להיות שאני בו זמנית באותו שנייה מרים ולא מרים אותה? לא. יפה, תפתח את העיניים, הבנת? כן. עכשיו לא משנה איך צורם את זה, אתה לא יכול לחשוב בו זמנית לדבר ויפוחו. אז אחרי שתגיע למצב שאתה כבר לא מבדיל בין יש או אין כיסא, אתה כבר לא באמת יודע, כי אתה כאילו מצליח להסתכל, וכאילו המוח מקבל אינפורמציה בחושים, ואז הוא אומר יש או אין. עכשיו אתה כאילו הולך למקום שבו המוח שלך אומר מה שהחושים אומרים זה נכון, ועומד אחד לפניו. כאילו המוח, העין רואה, יש כיסא. עכשיו אתה הולך במוח למקום שנמצא לפני ההחלטה של מה שהעין שלי רואה זה אמת. אתה נמצא אחד לפניו, ואתה אומר מה שהעין שלי רואה לא אומר שזה אמת. נגיד שאתה עכשיו נמצא במדבר, ויש לך פאטה מורגנה כזה, והעין אומרת יש, ואתה אומר לא נכון, מה שהחושים שלי אומרים לי זה לא אמת. או נגיד שאתה יש לך אשליה, ואתה אומר מה שהחושים אומרים לי זה לא אמת. אתה כאילו מצליח לבודד במוח, זה לא אמת, אני רק רואה את זה, אבל זה לא באמת ככה. כמו ב-LSD. אם אתה מצליח, אז מודע. Okay. עכשיו, אז אני אומר, אתה יכול להגיע למקום במוח שלך, שמתקבל את ההחלטה להחליט שמה שהחושים אומרים זה נכון. אבל גם כשתהיה במקום הזה שבו המוח מחליט מה שהחושים שדברים לי זה נכון, עדיין גם שם יש דבר שאתה בטוח בו, שאו שיש כיסא או שאין כיסא. החושים שלי יגידו לי אם יש או אין כיסא, אבל עדיין בטוח או שיש או שאין. אז אני אומר לך עוד אחד אחורה למקום שבו החלטת או שיש או שאין. זה המקום שבו אתה לא מבדיל בין השני. איך אני יכול להטיל ספק שאין פה שולחן? יש פה שולחן? כן. איך אתה יודע? אני רואה, מרגיש. מי אמר שאתה רואה? מי אמר שאני רואה? לא יודע, אני פשוט רואה. אה, לא, בסדר, אז אני מכהן ולא יודע, פשוט אתה לא רואה. זה משכנע אותך? אתה רואה שיש שולחן? כן. אולי זה עובד, אולי זה מרמה אותך. אולי אין ואתה רק רואה שיש. אולי אין ואתה רק רואה שיש. תיגע בו, תבדוק אם יש. אתה מרגיש שיש? יש. אולי אתה לא מרגיש שיש, אולי אתה רק חושב שיש. בחלום, אתה גם נוגע, יש, נכון? אבל באמת היה? לא. אולי זה אותו דבר. אולי אני גם אגיד את החלום.
למרות שעדיין הוא יכול להגיד לי, אבל בחלום עדיין אני בטוח שאני מרגיש שיש. גם אם אין, ואני רק מרגיש שיש, אבל אני בטוח שאני מרגיש. מי שבחלום. אמרתי לך, תתחיל מהדברים הקטנים. נכון? ואיזה שאלה לוקחת על הצד האחור הזה שאתה אמרת? יש לך צד אחר, שאלה אחת שלוקחת על... מי אמר? למה? אולי לא? אולי הפוך? נתין לי ספק. למה? אולי לא? אולי הפוך? מדוע? איך? מתי? מי? שאלות. אתה לא ספק, במעורב בכל האידיון שיש לי בראש. כן, אבל יש משהו שלא משתתי לספק, אתה עדיין תהיה בטוח בו. שאו שיש, או שזה אמת, או שזה שקר. תגיד, אני יודע שיש קיר, בוא נתן לספק בזה שאני יודע שיש קיר. טוב, אוקיי, אני מתן לספק בזה שאני יודע שיש, ולכן או שיש, או שאין. תתן לספק בזה שאתה חושב שאו שיש או שאין, אולי נבדל ביניכם. אולי אפשר לתן לספק במחשבה עצמה, למה אני חושב את זה? לא משנה מה אתה תתן לספק, אתה עדיין תגיע למחשבה.